אנחנו, מה זה גאים היום שאנחנו מצטרפים למהלך ארצי שקורה לאט לאט ולא מושלם עדיין, ואנחנו חושבים שצריך להיות מושלם, של חלוקת מורה לכל מחשב באמצעות קרן אתנה, הסתדרות המורים, המועצה האזורית וגופים נוספים. לדעתי זה אחד הדברים הכי משמעותיים בחבל אילות שקרו בהרבה שנים האחרונות, משום שאנחנו מאמינים שהחינוך הוא נושא מאוד מרכזי בחבל. אנחנו גם מאמינים שהרצון להעצים את אפשרויות המורה הוא תנאי בסיסי לחינוך האזורי, בהבאת מורים טובים, בהבאת מורים בכלל. ואני חושב שמחשב לכל מורה, שגם אומר במילים ברורות שאנחנו מאמינים במורים, ביכולות שלהם, ועוד יותר מאמינים בעזרה שלנו באמצעות קרן אתנה ואחרים, לצמצם את הפערים, לעזור במתודולוגיה, לעזור באמצעים, כדי לעשות את המורה יותר טוב, יותר מאושר ויותר מתאים לשנות ה-2000, כשאנחנו יודעים שברקע החינוך הוא לא רק החינוך הכיתתי, אלא גם החינוך מה שקורה מסביב. כך שהיכולת שלנו לשים נדבך על נדבך באמצעות המחשבים האישיים לכל מורה, בתקשורת עם ההורים, בתקשורת עם הילדים, וביכולת להעשיר את הלימודים, הם מה שאני ממליץ לכל רשות מקומית בארץ לעשות בכל הבתי ספר שלה, כי זה אחד הדברים המאוד בסיסיים כדי למשוך עוד מורים להוראה בכלל, ובוודאי לרשויות שלכם ושלי. אז אני מציע להצטרף, אני מציע להיות חלק מה, אני מציע לקחת את הסיכון ולשלם אפילו קצת כסף, כי זה תועלת, מביאה תועלת. זהו, ותודה לקרן אתנה, תודה להסתדרות המורים, למשרד החינוך ולנו, למועצה האזורית, שאפשרנו את כל המהלך הזה.